התבוננות יומית. דלי קבוליניץ ושמואל וילוז'ני חוקרים, שואלים ומרחיבים פרספקטיבה ברוח התקופה. שלום לך, שמואל שאול. שלום, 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 חג שמש שמח. אז הבנתי שאתמול ערכת ממש טקס שמש, למי שלא יודע, שמואל הוא בין שאר כישוריו, הוא שמן, ובוא תספר לנו מה קרה, מה זה הטקס הזה? קודם כל התכנסנו בהר תבור, היה נחמד, היה מזג אוויר מצוין, לא היה חם. 21 ליולי, 20 ליולי, אתה יודע, זה היה 20-20-20, זה היה נחמד, כאילו. 20-6-20-20. באו, אני חושב, איזה 100 איש, כולל ילדים, בסך הכל חבורה יפה, התכנסה לה על ראש ההר. ועשינו טקס לכבוד השמש, אתה יודע, התחברנו למשמעות הזאת של היום הארוך בשנה, שיש בו הכי הרבה אור. הסוגיה המרכזית שהגיעה זה שכשאתה רואה הרבה, אז אתה יכול להעמיק ולראות את האמת שלך. השאלה אם אתה מוכן לכבד את האמת שלך, לכבד את מה שאתה רואה. עכשיו, בתורת הקבלה, ספירת יסוד, שהיא הספירה התשיעית, היא מעבירה את האור לספירת מלכות. והאיכות הפנימית שלה זה אמת. אז תורת הקבלה אומרת שכל מה שאתה מקבל, זה תלוי ישירות באמת הפנימית שלך. אם אתה מסוגל לחיות את האמת הפנימית שלך, תקבל. אם לא, לא תקבל. וזה היה הגיע לראות את מידת האמת שלנו ולראות מה אנחנו עושים איתה. ושגם בימים שכאלה, ולמרות שברוחניות אומרים הכל לטובה, חשוב לקבוע עמדה. עמדה מול המצב, עמדה מול מה שעושים, עמדה מול מי שאני. חשוב לקחת עמדה, לא להגיד כל דבר טוב, בסדר, תודה לאל, טוב, תודה, בסדר, תודה לאל. אז זהו, ואחרי זה עשינו שירים קצת, ואנחנו עוד מנחים, היה מאוד יפה ומאוד מעניין, ציבורי. איזה שירים, שירי שמש? לא, שרנו שירים על יהיה אשר יהיה, אתה מכיר את המושג הזה, יהיה אשר יהיה? אני מכיר את יהיה אשר יהיה, אבל אני לא מכיר שירים על יהיה אשר יהיה. זה מנטרה, אז מחברים למוזיקה כל פעם מה שרוצים. יש שיר מאוד יפה של ינון דרוויש, שנקרא כל כולי אור, מכיר? מי שלא מכיר, כדאי, תעשו יוטיוב, שווה לשמוע, כל כולי... לא אשאיר לך פה בשביל לא להרוס את התוכנית, אבל כל כולי אור... לאיפה שמואל? כל כולי אור... בקיצור, חגיגה נפלאה בטבע, על ראש הר תבור, שווה, שווה, שווה. תבוא פעם דלק. זה הרגע לעשות לך איזושהי פרובוקציה. יאללה. תראה, הבוקר היה... איזשהו ליקוי חמה קטן. אצלנו השמש, קטן. השמש חפשה מסכה. ובמקרה יצא לראות עכשיו איזה סרט על תרבות המאיה. כן. ובתרבות המאיה, העניין הזה של השמש מסתירה פניה ומישהו מכסה אותה, היא כמובן כמו בתרבויות אחרות, זה היה בזה משהו מאוד מאוד מפחיד. כה מפחיד עד שבתרבות המאיה, במחשקים בתוככי האדמה, היו מקריבים קורבנות אדם כדי לרצות את מי שאחראי על הסיפור, יש לו שם מאוד מוזר, מי שאחראי על הסיפור. ואני שואל, אתה יודע, בתוכנית הקודמת קראתי לך, עובד עקום, עובד כוכבים ומזלות, האם אנחנו לא הולכים רחוק מדי, שמניחים את המדע בצד, ולוקחים את אלמנט האור ומשחקים? תראה, קודם כל, בשביל לענות על השאלה הזאת, אנחנו צריכים לפתוח עוד כמה מרחבים, זאת אומרת, יש ליקוי חמה, מה האנרגיה באותו רגע? זה גם אירוע אנרגטי. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים, מה זה ליקוי חמה? ליקוי חמה זה אומר שיש שמש, יש כדור הארץ, והירח הוא בדיוק באמצע, הוא מסתיר. עכשיו, יותר קל ליקוי ירח, כי כדור הארץ יותר גדול מהירח, אז יותר קל להשיג. אבל שהחמה, שהיא גם זזה יותר מהר, אף פעם ליקויי חמה הם לא ארוכים מאוד. השיא שלהם הוא דקות ספורות. זאת אומרת, אין איזה חושך שעות פתאום. אז השאלה היא, איזה אנרגיה יש באותו יום? דרך אגב, אומרים שהבוקר, מה שאמרת ב-8.24, שהיה ליקוי חמה חלקי בארץ, לא ברמה כזאת שאנחנו נראה יותר חושך, וברמה כזאת שאם רוצים להסתכל על השמש, צריך משהו שכבר אין יותר.
אתה יודע מה היינו עושים פעם? כן, לוקחים פילים. מפחמים, עם פילים היית עושה? כן, עם פילים. מפחמים סוכיות. לא, אז אנחנו היינו לוקחים פילים נגטיב, אתה מסתכל דרכו, זה היה עובר מסך, ככה אסור הרי להסתכל לתוך השמש, אז היום היה ב-8:24, בין זה לקורבנות אדם, דני, כן, כלום ושום דבר, מי שרוצה להקריב קורבנות אדם, יכול למצוא כל מיני תירוצים בשביל לעשות את המעשה המיותר הזה והלא הגיוני הזה, סתם בשביל הציבור הרחב שמקשיב לנו, בזמן שבו אברהם נקרא לקחת את יצחק לעקדה, בתקופתו קורבן אדם זה היה משהו שהוא די פופולרי. זאת אומרת, זה לא היה איזה וואו, כאילו כזה דבר לא היה בהיסטוריה, ופתאום אומרים לו עכשיו תעלה קורבן אדם, וטוב שלא העלה אותו בסוף. אבל קורבן אדם היה ידוע לאורך ההיסטוריה. האצטקים כל יום היו מרצים את השמש עם קורבן, והם האמינו, לפחות מנקודת מבטם, האמונה הטובה, שהשמש אוהבת רק דם של אויבים. אז למרות שהם כבשו כבר את כולם, הם מדי פעם היו יוצאים לעוד מלחמות, כי היה צריך שבועים חדשים. אז זה, אתה יודע, קטונתי מלהסביר דברים שאין בינתי, תופסת אותם, הם נראה מי... תראה, מה שמצטרף לזה, להיתר הזה, זה אמונה מוחלטת, שמדובר במוות ותחייה מחדש, זאת אומרת, אמונה מוחלטת בגלגול. האיש עכשיו נתן את ליבו... אתה יודע, אבל סליחה על האנשה הזאת, אתה יודע, כי אתה לוקח אנתרופולוגים, והם אומרים לך, תרבויות עתיקות, חגגו את החג השמש ביום הקצר בשנה, כי הם פחדו שהשמש הולכת ונעלמת, והימים מתקצרים והיא לא תיעלם, ואז עושים חג גדול והשמש חוזרת. זה הסברים אנתרופולוגיים. הסברים מוכנים לא עובדים ככה, הם לא עובדים דרך זה. הסברים מוכנים חוקרים את הבריאה, חוקרים את המחזוריות שלה, את הטעם בכל רגע. את האיכות שיש ביום הקצר בשנה, את האיכות שיש ביום הארוך בשנה. ככה האיכות רוחנית עובדת, לא בדרך המיינד האקדמי, לא בדרך חוויה פנימית. ואתה יודע, ולפעמים לוקחים את זה למקומות של שליטה, מה? סלח לי דליק, בוא נלך קרוב, טוב? כן. תשיעי לתשרי, או חטא בתשרי. כן. אנשים הולכים לים ושוחטים תרנגולות, מה לזה ולכפרות, דליק? מה לזה ולכפרות, כאילו? אז ברור שזה נשמע הרבה יותר טוב מקורבן אדם. כן. נותן, אבל... גם, כאילו, אתה יודע, אדם לפעמים ממציא לו מסורות שהן לא באמת... טוב, אז בוא נשאר, בוא נלך חיובי ונדבר על השמש, שמש אנחנו יודעים, מקור חיים וכן הלאה. והיום, כמו אתמול, הייתה אתמול או שלשום, הייתה הצהרה של השר שטייניץ, כן. שהיא מרחיקת לכת, שתוך בעוד 10 שנים, בדיוק, כן. 30% מהאנרגיה בישראל תהיה סולארית. עכשיו, מדובר באמת, אם אכן זה יתקיים, מדובר אכן במהפכה. עכשיו, מה שמרתק פה, מה שמרתק זה מי מייצר את הקולטים, אתה יודע, צריך לייצר שטחים מטורפים בשביל לייצר 30%. עלית על הנקודה, כי פה הוא אומר משהו חדש. הוא מחזיר אותנו, ומה שדיברו בהתחלה, הוא אומר, היום יש קולטים ברמה מאוד מאוד גבוהה, עם הספקים מאוד מאוד גדולים, ואנחנו חוזרים לגגות הפרטיים, אנשים שבביתם שלהם, על מחסניהם, קיבוצים, על רפתותיהם, לא יודע, כל מקום, כל גג בישראל שיכול, יחוסה בפאנלים סולאריים. שוב, לא חוות ענק, אלא איש לביתו, זה אמור להיות מאוד משתלם באיזשהו שלב. כמובן שההתחלה היא קשה, כי העלויות הן גבוהות, הן הולכות ויורדות, היום פאנל סולארי לא עולה כמו שהוא עלה פעם, אבל הן עדיין גבוהות, ואנשים צריכים לאזור אומץ ולעשות את זה, אבל הכיוון הוא, עוד פעם, ללכת פנימה, איש מספק את צרכיו שלו, את צורכי שכנה וכן הלאה וכן הלאה. אם זה יקטין את השימוש בפחם. כן, אתה יודע שרבע, אני לא ידעתי, רבע, לא יודעת שזה כל כך גבוה, רבע מהאנרגיה בארץ. זה לא מזוט וזה לא גז וזה לא רבע, 25% פחם. אני לא צריך לספר פה לאף אחד מהמאזינים שלנו כמה זה מזהה. Welcome to חדרה, דליק. כן, כן. Welcome to חדרה. אתה יודע, אני אגיד למשהו,
מי שלא הבין, וולקאם טו חדרה, הרובוט, תחנת החשמל בחדרה. נגיד משהו חסר אחריות שאמר לי פעם מנהל ועד העובדים של חברת חשמל. ישבתי איתו עם הבן שלי באיזה, לעשות איזו הצגה שם לעובדים, ואמרתי לו, חדרה במילא, חדרה עוד מעט הופכת לפעול על גז בלבד. חדרה, הוא אמר לי, לא תפעל על גז. אמרתי לו, למה? הוא אמר, כי אז אני צריך לפטר חצי מהעובדים. פחם זה שימוש בפחם, הוא פשוט דורש עובדים רבים, עובדים רבים. נורא עצוב, אבל זה המצב. ומעצוב לעצוב, אני לא יודע כמה אתה מעודכן בחדשות, שמואל, אבל הפעם זה... אנחנו לא היינו בענייני שמחה? כן, אבל... עברנו לעצוב. טוב, התקנתי. פעם תומרקין אמר על שחקנים שהם לאט לאט הופכים למפלצות שאומרות טקסטים. אין להם שום דבר משלהם, רק עובד. מזכיר לי, ויסלחו לי, אנחנו שומרים פה על לשון נקייה, אבל אני אפשר שאני אצטט מהפעם עשינו הצגה שנקרא סורגים, או סוגים, כמו שיש להגיד, והיה שם מפקד הכלא, והוא אומר, תבדילו בין שמחה לשמחה, או משהו כזה. אז, אז זהו, אז אנחנו מדברים על שמחה מאוד קטנה. מרכז המידע, הידע של צהל הפעם, מפרסם היום אזהרה חמורה, לפיה אנחנו לפני גל שני, גדול מקודמו, ושוב מאיימים עלינו באלף מקרים חדשים של חולים ומאות מתים, אם לא נעשה מעשה, ויפה שעה אחת קודם. ואני חושב שזה מידע ש... מה זה מעשה? פרט מה זה עשה? מה זה מעשה? כאילו, מה זה מעשה? מה, לא, תבין שמה שיקרה, זה תהיה איזשהי סוג של נסיגה לאחור בהקלות. זאת אומרת, אין לי ספק. תראה, כמובן שאני לא מרכז מידע מדויק, אבל ככל שרמת הפחד תעלה בציבור, ככה הנבואות האלה יתגשמו יותר לגמרי. זאת אומרת, אז לא צריך לזלזל. דרך אגב, עכשיו כאילו המספר עולה, אנחנו כבר פחות יותר ב-300 ביום. אבל כמות המתים קטנה, וגם כמות המונשמים היא לא גדולה, כי הנדבקים הם יותר צעירים, והם יותר סופגים את זה ומבריאים. אתה יודע, כל מה שאני יכול לומר ממקומי שלי הקטן והצנוע, מצינו את ההפחדות, תעזרו לנו להיות בריאים, די. אתה יודע, כי כל כותרת כזאת זה ישר, אתה יודע, אותי כשאני שומע את הכותרת הזאת, זה לא מפחיד אותי שאני יכול, אני אומר, עוד פעם סגר, עוד פעם בידוד, עוד פעם כל אלה, כאילו, לא, זה היה נחמד לתקופה נחמדה. בתקופת הקיץ שיש ים, ואפשר ללכת להתרחץ. זה פחות נחמד. אבל אני מקווה שזה, אתה יודע, בוא נהיה בריאים, אתה תהיה בריא, אתה תהיה בריא, אני אהיה בריא, שכל אחד ייקח אחריות על הבריאות שלו. נתחיל בזה. אתה יודע, אפרופו העבודה שלך, כחלק מהעבודה שלך, אני רק אתקן את המאזינים, את המאזינים שלנו, חלק מהעבודה של... שמואל שאול הוא עורך טיולים, טיולים מוכנים וטיולים בכלל בכל העולם. וזה נדיר בזכות הקורונה, אנחנו זוכים לראות אותו ברצף כה נדיר. אבל היום מישהי שהיא קרובה... מה דליק, מה דליק? עכשיו אתה דורך לנו על הגבלות. תקשיב, במשרה בכירה במשרד התיירות אמרה שאחת הבעיות שתהיה, היא לא אישורים שלנו לטוס, זה יבוא, אלא... העלות של הביטוחים לחו"ל. זאת אומרת, היום חברות הביטוח כה מבועלות, שמישהו יגיע לחו"ל, יחטוף קורונה, יתאשפז, לא יודע, בארצות הברית זה יכול להגיע למיליון דולר עם, עם ההשתוללות המטורפת שלהם שם, ולא ירצו לבטח, אלא אם כן מדובר בסכומים אדירים, בוודאי לא קשישים כמוני, אתה עוד עול ימים, יכול להיות שאותך יסכימו לבטח, אבל מ-60 ומעלה אומרים זה הולכת להיות... אז הנה, אני נותן לציבור כבר טריק תיירותי. כן. תיסו לעשרה ימים. ואז? הרי הקורונה דוגרת, נכון? ואז תחזור הביתה, ואם כבר תפסת, אז תהיה בבית, כאילו, אתה בן כל צריך להיות בבידוד אחרי זה, נכון? אתה יודע, זה לא בעיה, אפשר למצוא לזה פתאום. אתה אומר, סעו ללא ביטוח. זה מה שאמרת לנו עכשיו. סעו ללא ביטוח.
זה לא ביטוח קורונה, אתה יודע, אתה יכול לעשות ביטוחים אחרים, אתה יודע. אני לא טיפלתי בזה או לא עקבתי אחרי זה, אתה יודע, כאילו... אני רק אומר שבאמת, כאילו, אם אתה רוצה להפחיד את עצמך, אז אין בעיה, תפתח חדשות ואל תקשיב לנו. תקשיב לערוצים אחרים. אתה רוצה לא להקשיב לי לפחד, אז תקשיב לנו, כאילו. אבל אם אתה רוצה לפחד, מה הבעיה? אין בעיה, דליק, לפחד, אתה יודע, כאילו, אתה יודע, הידיעה הגומה שקראתי השבוע, שהיא בכלל בשוליים של החדשות, זה שאלופת צרפת לנוער בטיפוס סלע, בת 16, החליקה מ-150 מטר ונפלה למותה. אתה יודע, אם אלופת עולם סתם הולכת בשביל בערים ומחליקה, כל אחד יכול לעשות את זה. אתה יודע, אז אם אתה רוצה לפחד ולדאום, לא חסר למחביר מה המוח יכול להמציא לך כדיאגות, אז אני לא מזלזל. אז הגישה אבל שלך היא לא מה מכתוב, זה נקבע מראש ותעזור. לא, הגישה שלי זה להיות עסוק בלהיות בריא. לאכול טוב, לעשות ספורט, לעשות מדיטציה, לעשות פעילות יצירתית, לעשות פעילות בריאה לנפש, להיות בטבע. כבר דיברנו על זה מלא פעמים, אבל יש מלא דברים שאני יכול לעשות למען בריאותי, ואתה יודע, כשבן אדם צוחק, אתה מכיר את זה? סדנה צחוק. בן אדם מתחיל לצחוק, ולאט לאט לאט זה מדבק. אז לא רק מחלות מדבקות, גם בריאות מדבקת, וגם אהבה מדבקת, וגם שמחה מדבקת, וגם יצירתיות מתגלת, וגם פחד מאוד מדבק, כאילו לא רק... לא רק הקורונה וירוס מדבק, גם הפחד מדבק. כן, והפחד מוריד באופן ברור, פחד סלש לחץ סלש ירידה בפגיעה במערכת החיסונית, באופן ברור, אני מכיר את זה אצלי, אני מכיר את זה אצל אחרים, מיד הפחד משלמים עליו. הפחד משלמים על לחץ. מבחינה חוקית, גל שני ועוד חלטניקים ועוד אנשים שמאבדים את העבודה, כבר לא יגיע להם ביטוח לאומי, כי כבר אין להם חצי שנה ברצף עבודה לפני זה. ואז יכול לעשות גל הישרדותי הרבה יותר חמור. אז אני נחשוב חיובי, נעשה את מה שצריך בשביל להיזהר, ובעיקר הכי נעשה את מה שצריך לעשות בשביל להבריא. יאללה לבריאות, כאילו זה צריך להיות הסלוגן, יאללה לבריאות. יאללה לבריאות, יאללה לבריאות. ואם החברות ביטוח לא רוצות לחסן אותנו, לבטח אותנו על קורונה, ימצאו משהו. ימצאו משהו, דלק. זה... הכל בסדר, חיים יפים, הכל בסדר. מי שרוצה הוכחה מדעית או רפואית מתקדמת, הוא צריך לראות את הרעיון עם מנכ״ל הדסה, ששמענו ממנו המון דברים בתקופה האחרונה, והוא קיבל סטרוק קטן, אחרי לא רק בריאות, והוא אומר, לקחתי ללב, ובגלל זה באה הפגיעה, והוא אומר את זה שוב, על פי חוויה אישית, אבל גם כרופא, אז יש כוח לפחד, יש כוח לנרגנות, יש כוח. בואו נרגע. טוב, שמואל חייזרים, פגשת פעם חייזר? לא. פגשת לו? לא, לקחתי פעם אחת את הניגון הזה שהזיע איתי, אתה זוכר את הסרט, אתה נוסע מפגשים מהסוג השלישי של פיבל. כן, כן. של נגנול אותה מהמגינה הזאת, אתה לא. לא עבד. אתה פגשת חייזרים? לא, אבל הייתה תקווה שמשהו קורה, כי יותר מפעם אחת בשנים האחרונות התחילו... לגלות גלי רדיו, שהיה להם איזושהי חזרתיות, רציפות, שיכלה להעיד על חיים תבוניים אי שם ביקום, אולי אפילו אצלנו פה בשביל החלב. אני כבר מספרים שבארצות הברית יש ארכיון שלם של מפגשים עם חייזרים. כן, גם אתה יודע, יש, לא יודע, אתה יודע, במצפה רמון. אבל אתה מכיר מישהו שפגש חייזר או לא אתה? אני הריינתי אנשים שפגשו חייזר, אבל אני, רמת האמונה שלי בהם היא כמו שלך. זאת אומרת, זה משהו שהם נשמעו מאוד אמינים, אבל זה משהו שיכול, אתה יודע, חייזר לי מזיה, לעבור למחלת נפש, או לקרות באמת. נשמע, במצפה רמון יש בקצה הצוק, יש בניין מאוד מוזר, לרוב החלונות שלו מוגפים, וזה מרכז בינלאומי, לצפייה בחייזרים, יש שם כנסים של אנשים שהם... מה אתה אומר? ואם הולכים לשם רואים חייזרים?
הם כנראה אומרים שכן. תשמע, זה מקום, אני לא רוצה לספר לך על מצפה רמון ועל ה... זה מקום שמעורר את הדמיון. אתה יודע למה אין הרבה חייזרים? למה? אתה יודע למה אין הרבה חייזרים? למה? כי בארצות, בעולמות אחרים, בפלנטות אחרות, אומרים, זה אזור טרור, פלנט הארץ, אסור לנסוע, זה לא בטוח. אסור לנסוע, עכשיו נכון. יותר מדי מלחמות, יותר מדי הרוגים, כאילו, אל תיסעו, אין טיסות טובות. אזור אדום, אנחנו אזור אדום. אזור אדום, בדיוק, אנחנו אזור אדום. אני אשמח מאוד לראות פעם חייזר, כאילו, אם אתם שומעים אותי חייזרים עכשיו, ויש לכם יכולות תבונתיות, בואו לבקר אותי. הקפה והתה עליי, גם ארוחה, נפתח שולחן. זה יופי של מקום לנחיתה, במקום ששמואל גר, במושב עופר, יש לכם שם... דליק, אבל עכשיו חללית חייזרים יורדת בחצרך ואומרת לך, אתה בא? אתה בא לבקר אותנו? אתה מוכן ללכת? אני חושב שאני הולך. באמת? שאני הולך. משאיר את יעלי ואת הנכדים ואת... לא, אני לא הולך לתמי, אני הולך, היי, חבר'ה, את מכירים את המושג הזה, שעון, כמה זמן? לא פרידה לתמיד, אבל לקפוץ לבקר? וואו. אבל זה אומר שאתה צומח עליהם, שהם באמת יחזירו אותך. מה, כן, צריך לסמוך עליהם, לגמרי. זה אמון מחלב. אני מרגיש שאני לא, עם כל ההרפתקנות שלי, אני לא חושב שאני עולה, דליק. באמת? אתה לא עולה? אתה חושב שישאלו אותך, איך ישאלו אותך, קרן, תאסוף אותך פנימה תוך ה... טוב, ואנחנו נניח לזה, מה שרציתי להגיד לך בעצם מכל הסיפור, שעכשיו התקווה, בגלל הגלי רדיו, התנפצה, כי גילו, אצלנו פה, בשביל החלל, עצם קוסמי, עם שדה מגנטי חזק במיוחד, זה נקרא, העצם הזה נקרא מגנטר, ובעצם הוא המקור לאותם גלים, כך שכרגע אנחנו יכולים רק להמשיך לקוות. טוב, שמואל, אף אחד מאיתנו לא אישה, וזה קצת פוגע בשיח שאני רוצה להוביל אותך אליו, אבל השבוע התפרסמו דבריו של הרב נזי משס. דברים נוראים ואיומים. הוא כבר לא, הוא אמור היה להיות חבר כנסת, הוא כבר התפטר לשמחתנו הגדולה, והוא אומר שם דברים כמו נשים שחושפות את החזה, הן מקבלות בגלל זה סרטן השד, והן יחזרו בגלגול הבא כפרה, כיוון שגם עטיני הפרה הם חשופים לעין כל, נשים הן סתומות. ואז מישהו אסף מין אברקות כאלה של עוד ועוד רבנים, אחד אומר, אישה שאינה פתולה היא כמו בקבוק קולה, תבין, איך הם, באיזה דימויים משתמשים, היא כמו בקבוק קולה שנפתח, הלכו הגזים, זה כבר לא שווה, זה כבר יד שנייה, זה לא שווה, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה דימויים, פשוט נורא. עכשיו, הסיפור הזה רץ כאש בשדה קוצים, והחלק הנורא הוא שזה מפסיק להיות, אתה יודע, איזה... איזה אנקדוטה מטורפת, עלובה, מטופשת של איזה... האיש הזה הוא רב בישראל, יש לו חסידים, הרבנים האחרים שמופיעים שם, אגב, הם, יש שם דיבורים גם על הערבים, ברמות של איפה ראית הערבי שהוא לא מסריח, תמיד יש להם ריח של מדורה, הם מרופים שם על דברים רעים, ויש להם תלמידים, ויש להם, אני יודע, ישיבות, והם... עכשיו, אני לא... דבר אחר שאני רוצה זה להסיט נגד, יש, אני מאמין ומקווה שיש רבנים נפלאים, אוהבי אדם ונשים בארץ, אבל כל אחד מהרבנים שמופיעים שם, יש צון מראיתו, וזה, אני פחות לי אתך להגיד מפחיד, אבל זה מזעזע. אין באמת מה להגיד חוץ מזה שעדיף לא לדבר על זה, כאילו שלא יקבלו את הבמה שלהם. אבל אתה יודע, צריך להתחיל ביותר קרוב. יותר קרוב זה בעצם 20% מאוכלוסיית ישראל חיה בתרבות שאישה לא יכולה להשמיע את קולה. אתה יודע, אתה חי בתוך מסורת שבשישי שבת הגבר הולך מתפלל 4 פעמים והאישה עושה את כל שאר העבודות.
אנחנו חיים בתוך מערכת פטריארכלית, דליק, זה העניין. אז השאלה היא מה אנחנו יכולים לעשות, השאלה שאני יכול לעשות. ולשאול, האם יש עוד רשמים פטריארכליים בתוכי? ואם כן, לא לשתף איתם פעולה. אתה יודע, זה אפילו מתחיל בזה שארוחת שישי אנחנו נפגשים במשפחה משותף כלים. זה לא צריך ללכת רחוק, זה מספיק שנגיד רק אנשים שותפות כלים, והגברים יושבים ליד השולחן ומדברים, שזה קורה בהמון משפחות שיגידו שמה שאתה סיפרת עכשיו זה היום ונורא, זה מתחיל בצעדים הקטנים האלה. ולכן אני חושב שהעניין הכי עמוק, והוא גם קשור לצעד הרוחני הבא שהפלנטה מבקשת אותה, זה להיפטר מכל משהו פטריארכלי. עכשיו, דליק, מה זה פטריארכלי? כל הדתות הן פטריארכלי, כל הבודיזם. דלאי לאמה קצת יקעה את זה, פתח מנזרים לנשים, היה הראשון שהסכים לפתוח מנזרים לנשים. ורוב המערכות הפוליטיות הן עדיין פטריארכליות, הן בשום מקום 50-50. ואני חושב שכשאנחנו נסכים למגר את המערכת הפטריארכלית ולהוציא אותה מקונצנזוס, אז הדברים של רב כזה יהיו עזועים. כשהם נאמרים בתוך מערכת שמאמינה לדוגמה שאישה היא חייבת להיות צנועה ואסור לה ללכת עם בגדים מסוימים, ואם לא, אתה יודע, היא יצאנית. אתה יודע, כל מה שאני יכול להגיד זה הבעיה הכי גדולה בדברים שלו זה שהוא באמת מאמין בהם. אם הוא לא היה מאמין בהם, היית אפשר לדבר על זה, אבל ברגע שהוא מאמין בהם, אין מה להגיד על זה. אני אגיד לך, אפשר אולי להעיר אצלו משהו, ולהעיר בעין, שיבדוק כמה הדברים האלה נובעים מפחד מנשים. נשים הן לא מפוענחות אף פעם עד הסוף, אנחנו כגברים יודעים את זה, ואני חושב שחלק מהסיפור הוא... חלק מהאמירות נובעות מאיזה חרדה מאוד עמוקה מה... דליק, אני לוקח אותך, מקפיץ אותך 10 קומות. האם הפטריארכיה נולדה מפחד? למה נולדה פטריארכיה? למה בעצם אין שוויון בין המינים? אתה יודע, אני חושב שזה פחד. אתה יודע, עד לפני 100 ומשהו שנה, היו מקומות בעולם שנשים לא היה להם זכות הצבעה. אתה יודע, זה לא, אנחנו לא מדברים פה על היסטוריה מאוד רחוקה, זה היסטוריה מאוד קרובה. אז אני חושב שהדיון המרכזי זה הפטריארכיה והפחד שיושב בבסיס שלה. אוי. אוי, נגמר לנו הזמן. ואני חושב שזה נושא מאוד חשוב. ואז השאלה, איזה גברים מוכנים to step in, לעשות צעד קדימה, ולהגיד, אנחנו לא צריכים יותר פטריארכליות. אנחנו מוכנים להיות בלי פטריארכליות, ולהסתדר עם היצור הזה שבאמת לא תמיד מבינים אותו עד הסוף, הוא משתנה ודינמי כל הזמן, ויש לו מחזור, אז כל יום הוא מישהו אחר, כמו הלבנה, קצת מלאה, קצת רקע, לפעמים במילואה ולפעמים ברקותה, כאילו... קטונו, קטונתי מלהבין את הדבר הזה. אנחנו כל כך אוהבים אתכם ומעריצים אתכם, וכן, לא מצליחים לפענח אתכם עד הסוף. שמואל, אנחנו נפרדים. דליק, אתה יודע, עכשיו מתחיל הקיץ הרשמי. אז עד עכשיו היה לנו מזג האוויר טוב. עוד קצת, עוד קצת. לא חייבים חם כל שנה. היה חורף נהדר, יכול להיות קיץ רגוע. באמת, תודה לכם האדמה. זהו. זה מה שאני רוצה. אינשאללה. אינשאללה. אורנה יקיר, תודה רבה. תודה רבה שהקשבתם. תודה רבה שמואל שאול. תהיו איתנו ביום רביעי. ביי. התבוננות יומית. דליק ווליניץ ושמואל וילוז'ני חוקרים, שואלים ומרחיבים פרספקטיבה ברוח התקופה.